אוקיי, הכותרת של השאלה פה זה היהודים במזרח אירופה בזמן הכיבוש הנאצי. קודם כל חשוב להבין שכשאני רואה, אני רואה פה מיקום מזרח אירופה ובזמן הכיבוש הנאצי. זאת אומרת שהשאלה הזאת היא לא רלוונטית לגרמניה הנאצית, היא רלוונטית למזרח אירופה, כשבסעיף א' כתוב, עם פלישת גרמניה לפולין, התערר לחלוטין בסיס הקיום היהודי בשטחי הכיבוש הגרמני. נמק טענה זו באמצעות שניים מהצעדים שנקטו הנאצים כלפי היהודים בתחומים השונים על פי מה שלמדתם, ובאמצעות מקור ספר הלימוד. זאת אומרת שיש לי פה מסגרת של מקום וזמן עם פלישת גרמניה לפולין. ולמה אני מדגישה את זה? כי תלמידים מסוימים התבלבלו, ישר כשהם ראו עם פלישת גרמניה לפולין, הם ישר הלכו לנושא של הגטאות. אבל שימו לב שפה זה ממש עם פרוץ המלחמה עוד לפני שהוקמו הגטאות. יש לי פרק זמן של משהו כמו 7-8 חודשים שעדיין לא הוקמו הגטאות, והתערר הבסיס היהודי, הבסיס הקיום היהודי. זאת אומרת, זה מתייחס למדיניות הנאצית שהייתה כלפי היהודים ממש בחודשים הראשונים לכיבוש פולין. ופה אני צריכה בעצם לנמק את הטענה הזאת באמצעות שני צעדים שנקטו כלפי היהודים. ולכן אני מדגישה, הצעדים שהם נקטו כלפי היהודים לצורך העניין, אריזציה, לצורך העניין, השפלה של יהודים ברחובות, גזיזת סקנים, חטיפה לעבודות כפייה, אבל זה לא מתייחס ליהודים בגטאות. ולכן זה עשוי לבלבל. צריך לשים לב טוב טוב, למסגרת הזמן והמקום. ופה הזמן הוא ממש ברזולוציה מאוד גבוהה, מהבחינה הזאת שהוא מתייחס ממש לחודשים הראשונים. בסדר? אז זאת היא דוגמה, למשל, לשים לב על איזה תקופה אנחנו מדברים. אם אני אלך לעמוד הקודם, לצורך העניין, ביסוס המשטר הנאצי 1933-1935. אוקיי? פה הם מדברים איתי, אני יודעת ש-1933 עד 1939 זה התקופה הראשונה בגרמניה הנאצית. ופה התיחום הוא על שנתיים בלבד, הוא מ-1933 עד 1935. זאת אומרת שאני צריכה להתייחס לכל מה שקורה בגרמניה הנאצית בשנתיים ראשונות בלבד. ולמה אני מדגישה את זה? כי אם למשל באו ושאלו בשאלה בסעיף א', מדוע התנגדו הנאצים לדמוקרטיה או לקומוניזם, להביא שני נימוקים, אוקיי, אז את זה באופן עקרוני, אני יודעת למה התנגדו לדמוקרטיה, מכיוון שתורת הגזע עומדת בסתירה מוחלטת לדמוקרטיה, או הקומוניזם שמדבר על שוויון בין בני האדם, לעומת האידיאולוגיה, תורת הגזע, שמדברת על חוסר שוויון בין בני אדם ועל היררכיה בין הגזעים השונים. עניתי על זה. אבל כשאני צריכה עכשיו להביא מקור מספר הלימוד ולהסביר כיצד הוא מבטא את היישום של התנגדות הנאצים לדמוקרטיה או לקומוניזם בשנים 33-34, אני לא יכולה לתת לצורך העניין את ליל הבדולח, או לצורך העניין צעדים אחרים שהם יוצאים ממסגרת הזמן הזו. אוקיי? אז לשים לב ממש לתאריכים האלה. זה חשוב מאוד. אני יודעת שאנחנו לא אמורים לזכור תאריכים בעל פה, אבל אנחנו כן אמורים לזכור תקופות ותתי תקופות. את זה אנחנו כן אמורים לזכור.